הכוח טמון בשונות, לא בדמיון. אנחנו, בקו-אימפקט, מאמינים ויודעים שהדרך לחברה שוויונית, סובלנית והוגנת יותר, שנהנית מתוצר לאומי גולמי גבוה יותר, מתחילה במגזר העסקי הלוקח אחריות ומנהיגות על גיוון תעסוקתי והכללת עובדים מהחברה הערבית. כבר יותר מ10 שנים אנחנו מתמחים בליווי המגזר העסקי דרך מתודות וכלים שפותחו במיוחד לצורכי הארגונים. אנו מובילים את השינוי בחברה הישראלית לפי מודל Collective Impact, באמצעות 3 צירים מרכזיים. הציר הראשון, תהליך חוצה ארגון ועבודת עומק. התהליך כולל התאמת המדיניות הארגונית וליווי בעלי התפקידים לתהליכי גיוון והכללה, דרך הובלה משותפת עם המנכ"לים וההנהלה הבכירה, זיהוי התועלות העסקיות הרלוונטיות למעסיק ויצירת סיפורי הצלחה. הציר השני, מיצוב מעשי. התהליך כולל פרקטיקה ייחודית שפותחה בקו-אימפקט, המהווה מכפיל כוח לשינוי תוך ארגוני, ומספקת מגוון כלים אופרטיביים היוצרים גשר בין המעסיק לחברה הערבית. הציר השלישי, תוכניות ייעודיות. התהליך כולל השקעת משאבים בארגונים ובעובדים מהחברה הערבית המיועדים לעתודה ניהולית, כגון התמחויות לסטודנטים בשיתוף המגזר העסקי, הכשרות אקדמיים, תוכניות להעצמת מנהלות וקידום מהלכים פורצי דרך לבכירים. והיום אנחנו באמצע הדרך וכבר מרגישים את האימפקט שלנו ביותר מ-60 חברות שמקדמות תהליכי גיוון והכללת עובדים מהחברה הערבית. כל זאת בתמיכת המועצה העסקית של קו-אימפקט, הכוללת יותר מ100 מנכ"ליות ומנכ"לים, ערבים ויהודים, ובשיתוף פעולה עם הארגונים השותפים בפורום העמותות של קו-אימפקט ובחסות בית הנשיא. גם אנחנו, במיזם קו-אימפקט, משמשים מודל לחיקוי ודוגמה לגיוון והכללה. אפילו המנכ"לית שלנו, היא אישה ערבייה שמובילה צוות ערבי-יהודי מכל הארץ עם ייצוג גדול לנשים. כולנו בקו-אימפקט נמשיך להשפיע ולייצר שינוי עומק במגזר העסקי ובחברות, כי זה הדבר הנכון לעשות. אם גם אתם רוצים לקחת חלק בשינוי אמיתי ומעשי, המותאם במדויק לצרכים שלכם, הצטרפו אלינו. אנחנו מומחים בגיוון, ויחד איתנו תעשו את זה נכון.